אסטרטגיית החברה היא בעצם לספק סל של מוצרים לעסקים הקטנים שיאפשר לה לפרסם בפלטפורמות הפרסום הגדולות בעולם. לצורך כך אנחנו מפתחים בעצמנו וגם רוכשים חברות שעוסקות בתחום. החברה עכשיו כשתי חברות שעוסקות בתחום, פיתחה מוצרים נוספים, ובעצם באמצעות זה אנחנו בונים את סל המוצרים שבסופו של דבר יענק לעסקים הקטנים פתרון מלא לכל צורכי השיווק והפרסום שלהם. החברה מכוונת את מוצריה לשווקים הגדולים בעולם. השוק הגדול ביותר הוא ארצות הברית עם למעלה מ-22 מיליון עסקים קטנים. שווקים נוספים גדולים הם כמובן המזרח הרחוק, כדוגמת יפן, אירופה ככללותה, רוסיה, שוק שמתפתח וצומח מהר מאוד. האסטרטגיה של החברה היא צמיחה במדינות הגדולות האלה שמאמצות את האינטרנט במהירות, ולאו דווקא צמיחה במדינת ישראל.